תקופת הלימודים בארגנטינה החלה החודש, אחרי חופשת קיץ ארוכה. ברוכים הבאים לבית ספר קהילתי אלינפן, כאן בבואנוס איירס. ילדי הקהילה היהודית בארגנטינה התרגלו כבר שהחיים שלהם מתנהלים תחת אבטחה כבדה. ככה זה כבר יותר מ-20 שנה מאז הפיגוע ההוא. שומרים עלינו כל היום, כל היום. 24 שעות יש אנשים של ביטחון כאן בבית הספר. הרב הצבעוני סרחיו ברגמן הוא שהקים את בית הספר הזה. אז זה הבית ספר שלך? לא שלי, אבל זה יוזמתי. אז מה אתה מלמד את הילדים על היחס של ארגנטינה ליהודים? יש הבחנה די ברורה בין התבוללות והשתלבות. אנחנו אומרים, אנחנו צריכים להיות סגורים לתוך כאילו גטו יהודי כדי לא להתבולל. אנחנו חושבים הפוך, אנחנו אומרים, אם אתה חסק בזהות שלך, ואתה יודע מי אתה, אם אתה מקבל את הדגמים, הערכים, וגם את המשמעות של הזהות שלך היהודית, אתה לא תפחד מלהיות חלק בלתי נפרד מחברה. חשבנו שבית הספר מאובטח בכבדות, אבל תראו מה קורה כשאנחנו מנסים להתקרב למסגד הגדול של בואנוס איירס. תוך שתי דקות מקיפות אותנו 5 ניידות משטרה ו10 שוטרים שבמשך שעה ארוכה חקרו אותנו מה אנחנו עושים ליד מסגד. When we came to the Argentina 100 years ago, never, never we have problem with the community, with the Jew community, with the Christian community, we have no this religious community. But do you really think that the gains of the Muslim was against Jews? What's in general? We say you're talking about Charlie Hebdo and after the Kasher market and this, yeah. these things. And this is people. These people is outside of Islam. These people work in his own name, knowing no Islam. יש לך מדינה שזה לא אנטישמי, אבל יש המון אנטישמים. היא ממש מדינה שהיום עומדת בצד של האנשים הלא נכונים. איראן, ונצואלה. אנחנו יודעים שבאמיה היה כאן רשת עומי שנתן תמיכה, מידע, ופתח את כל השטח כדי לעשות את הפיגוע. האיראנים היו מעורבים בשני הפיגועים. הבעיה שהם גם יודעים, ויודעים את זה בכל יום, בחיים היומיומיים, אנחנו לא מחדים בארגנטינה את החוק. אין חוק, לא רק שאין משפט. אין צדק, אין חוק. מרחק כמה דקות נסיעה מבית הספר היהודי יושבת שגרירות איראן. מכאן תכננו וביצעו את הפיגוע באמיה, בניין הקהילה היהודית. באותם שנים שרת בשגרירות איראן כאן בבואנוס איירס, איש משמרות המהפכה בשם מוחסן רבני. הוא נשא בתואר נספח תרבות, הוא גם היה נספח תרבות פעיל מאוד. הוא הקים 36 מרכזי תרבות שיעים, כך הם כונו, בכל רחבי אמריקה הלטינית, שהיו בעצם כיסוי לרשת טרור וריגול ענפה שהוא הקים. התשתית הזאת אפשרה לו לבצע כאן את הפיגוע בבניין הקהילה היהודית. Why Argentina? Because it's easy. It's easy. That's one part. The other part that the security forces in Argentina, they are very anti-Semitic. מה שמחפשים זה תשתית, הם מחפשים נגישות למקום, הם מחפשים, הייתי אומר, סביבה אוהדת, שאם וכאשר בכל זאת ייחשף הקשר, הרי שהם לא ישלמו את המחירים, המחירים גדולים לפחות, על הפיגוע הזה. לאחרונה הם מצאו מקום כזה בדיוק במונטווידאו, הבירה השקטה של אורוגוואי. שלום. שלום אלון. נעים מאוד. נעים מאוד, ברוך הבא. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? אז בעצם את סוגרת את הווילון? אני סוגרת את הווילון, כן. כדי שלא נוכל לראות בדיוק באיזה חלון המשרד שלך. כן, אסור שזה פתוח. אני יכולה קצת שאני לבד לראות את הנוף, אבל ככה אסור שידעו איפה אנחנו נמצאים. אז איך נהייתם פה תחת איום פתאום? האיראנים לא נחים. עד לפני חודשיים שכנה השגרירות הישראלית בבניין בודד. זו השגרירות הראשונה שפתחה מדינת ישראל הצעירה בדרום אמריקה והרביעית שנחנכה בעולם כולו. לפני 4 חודשים החליטו האיראנים לבחון האם היא אתר מתאים לפיגוע. זה לא היה באמת ניסיון פיגוע, זה הייתה יותר בדיקת ערנות של מאבטחי השגרירות. על הרחוב הזה מגיע אדם שנראה כמו קבצן,
עם סוס ועגלה, לבוש בסחבות, מוריד מהעגלה שלו תיק אור חדש ומבריק, גם יקר, ומניח אותו כאן, ליד פח ההשפעה, הוא ממשיך בדרכו. אבל כל הזמן הזה יושב לו דיפלומט איראני במכונית מעבר לרחוב, כאשר אנשי ההבטחה רצים לראות מה יש בתיק, הם גלים גם את הדיפלומט האיראני שמנסה להתחמק, אבל לא מצליח. איראן משתמשת מבצעית בתשתית המדינתית שלה על מנת להוציא פעילויות הכנה לטרור וטרור לפועל. משרד החוץ של אורוגוואי זימן את השגריר האיראני לשיחת הבהרה לשאול מה עשה דיפלומט שלהם ליד מקום התקרית. השגריר האיראני לא התבלבל והסביר שבצירוף מקרים נדיר אותו דיפלומט בדיוק סיים את שירותו בשגרירות וכבר חזר לאיראן, וכל זה לא מנע מהאיראנים חודשיים אחרי זה לנסות שוב. אז זה בעצם המקום? כן, פה מצאו את המטען. זה מתחת למשרד שלך? כן. שגרירות ישראל עברה בינתיים לבניין משרדים חדיש בתקווה ששם היא תהיה בטוחה יותר, אבל לפני חודשיים שוב ניסו האיראנים, הפעם לא עם תיק ריק, אלא עם מטען חבלה אמיתי ליד מגרש החניה של העובדים. הכלבים גילו את זה עם החומר נפץ שבפנים. מה זה? זה התרסה? מאיפה האומץ הזה? האיראנים, יש להם את השיקולים שלהם, איך הם פועלים, הם לא בוחלים בשום אמצעים. הם ממשיכים בשלהם, ואנחנו ממשיכים בשלנו. אנחנו עושים את הכל בשביל לשמור הביטחון לישראל, לייצג אותה, לקדם את האינטרסים שלה, ולא אפשר לכל מיני גורמים אחרים להפריע לנו בעבודה שלה. Yo no sé si efectivamente esto es atribuible a diplomáticos iraníes. Nuestro Ministerio de Relaciones Exteriores no lo ha afirmado. Ha dicho que hubo una coincidencia nada más. La embajada iraní obviamente lo niega. Entonces no tenemos elementos para afirmar con certeza que las cosas pasaron de una determinada manera. No lo sabemos. איראן היא מכונת טרור, זה לא תעמורת בחירות, זאת עובדה מוכחת שפועלת כל השנה בהיקפים מאוד גדולים בכל העולם, גם בעולם הקרוב אליה, מדינות המעטפת, גם בכל המדינות האחרות, ודרום אמריקה היא חלק מזירות הפעולה שלה. בראש מכונת הטרור עומד האיש הזה, קאסם סולימני, מפקד כוח אל-קודס של משמרות המהפכה. בן 58 הוא מפקד על אלפי אנשים שהמשימה שלהם מהרגע שהם קמים בבוקר ועד לרגע שהם עוצמים עיניים היא לפגוע בישראל. קאסם סולימני מחזיק את הכל ביד ברזל. ביד ברזל, הוא שולט בהכל, שולט בפרטים, הוא איש שמקורב מאוד למנהיג חמיני. איראן מנסה כל הזמן לקדם את האג'נדה שלה איפה שיש מקום נוח, אם יש משטר אולי פחות תקיף, שהם יכולים לשבת ולפעול. ועכשיו יש להם גם מוטיבציה. בינואר חיסלה ישראל את ג'יהאד מורניה ברמת הגולן, ואיתו גנרל איראני ממשמרות המהפכה, עלי אל-עדדי. القيام الصهيوني الغاصب يلفظ أنفاسه الأخيرة وإن دماء هؤلاء الشهداء تبشر بنهاية هذا الكيان الإرهابي. إيران هي مدينة سخبت خشبونات لطبخ أروح وكم سوفوش دفع سوغرت أوتا האם דרום אמריקה יכולה להיות סגירת פעולה אפשרית בסגירת החשבון על הדדי? בהחלט כן. זה נראה שאיראן מרגישה מספיק נוח להשתמש בדיפלומטים שלה בשביל לעשות טרור. Sí, puede ser. Uruguay no está preparado para eso. Acá ni siquiera en la cabeza de la gente se logra entender lo que está pasando en otros lugares del mundo. Y evidentemente acá puede venir gente de todas partes del mundo y sentir que puede hacer lo que quiera. Eso es cierto. הקהילה היהודית בארגנטינה ותיקה ומבוססת. הערכות הן שיש כאן לפחות כרבע מיליון יהודים. הם מקושרים, משפיעים ועדיין לא מרגישים בטוחים. בתוך המועדונים הארגנטינאים יש שחקנים איראנים. בעצם אנחנו יודעים את זה, אף פעם לא עשו את ארגנטינה. אז מחר אם הם יחליטו לפוצץ עוד בניין? למה לא? מי אמר שאי אפשר לעשות דבר כזה בארגנטינה? אפשר. וואי. If you ask me, are you free of a new attack in Argentina? I have to tell you that I'm not sure. Y espero que no vuelva a ocurrir. Pero nadie está exento de que vuelva a ocurrir.
היום ציינו 24 שנים לפיגוע בשגרירות ישראל כאן, עניין השגרירות שנהרס בפיצוץ לא שוקם. במקומו הוקמה אנדרטה שמשמשת היום מחסה לחסרי בית. האם זה יכול לקרות שוב? התשובה תינתן מטהרן. כן, אלון, מילה שלך לפני שאנחנו יוצאים להפסקה? הרעיון היה פה בעצם להעיר איזושהי פינה קצת רחוקה של העולם. אנחנו, יש לנו דימוי כאילו טרור, זה משהו שהוא כבר לא מקובל בעולם, בגלל דאש, בגלל אל-קאידה. מדינה ריבונית לא תתרחק מעיסוק בטרור, זה לא המקרה. במקרה של איראן, וזה לא המקרה כשמדובר על דרום אמריקה, במדינות שבהן אפשר לקנות את המשטרה, את מערכת המשפט, איראן מרגישה מספיק נוח לפעול, ואם איראן מתכננת מתישהו פיגוע נקמה לצערי, זה יכול להיות אחד המקומות. חדשות רעות, אבל אני מאוד מודה לך על הסדרה המרתקת, אלון. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות צרה,